אלא אם אתה גם עשית דברים כאלה. על אמת? הייתי תלמיד טוב, תלמיד ממושמע, סבון. הייתי מצביע ככה, לא ככה. הייתי אומר מורי, מורתי. הייתי טוב במקצועות, בכל המקצועות, אבל אהבתי במיוחד היסטוריה. ואני אגיד לך מה הכי אהבתי. הכי אהבתי את החופש הגדול. הייתי אז פורק כל עול ועושה חיים. עכשיו, אני יכול להגיד לך, ככה פרספקטיבה של שנים, יש יתרון גדול בללמוד. עכשיו, אני יודע שיגידו עליך שאתה חנון. אז יגידו עליך שאתה חנון. גם על ביל גייטס אמרו שהוא חנון. תאמין לי, תלמד ותצליח. תנצל את כל מה שיש בתוכך. תלמד, אבל בחופש הגדול אתה יכול להביא פתק ממני, מותר לך להשתולל. תעשה חיים.